מחירי האינפלציה, בנק ישראל הודיע כי הריבית תעלה ב-0.4% ותעמוד כעת על 0.75%. עלייה שנייה בתוך חודש שצפויה להשפיע על הכיס של כולנו. סערת הדגלים, סטודנטים באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע, הניפו את דגלי הרשות הפלסטינאית. ראש העיר רוביק דנילוביץ' גינה את המעשה, אך באוניברסיטת גיבו את נושא הדגל והוסיפו כי הם גאים בסטודנטים. ספירת הרגעה על רקע הידבקויות בנגיף הבעבועות הקוף ברחבי העולם, בארגון הבריאות העולמי הודיעו כי אין ראיות לכך שמדובר בהתפרצויות שנובעות ממוטציה חדשה. וגם מחאת התורנויות, כ-200 מתמחים רפואיים לא הגיעו לעבודה והצהירו כי הם חולים על רקע הכוונה לשנות את מתווה קיצור התורנויות. שלום לכם, אנחנו בתא הכתבים. את מחצית השעה הראשונה אנחנו נקדיש לבחירות להסתדרות עם התמודדות בין ארנון בר דוד, היושב ראש הנוכחי, לאופר עיני, יושב הראש הקודם שמנסה לשוב לראשות הארגון, נהיים נציגיהם של הצדדים, גם עם מי שחבר בארגון העובדים שקם כאלטרנטיבה להסתדרות, ועם חברת הכנסת נעמה לזימי ממפלגת העבודה, שהיא הגיעה לכנסת לאחר שנים של מאבקים למען זכויות עובדים. אנחנו מתחילים עם איתי זילבר, עיתונאי, גלי צהל, שלום לך. שלום, ערב טוב, אלן. אז אתה יודע, אנחנו כולנו מדברים על בחירות באוויר, כן או לא, בחירות כלליות לכנסת, אבל לא לבחירות האלו של ההסתדרות, אז תעשה לנו סדר למי שצופה בנו ולא מבין על מה אנחנו מדברים. זהו, הרבה מאוד לא מבינים על מה אנחנו מדברים, אבל יש בחירות להסתדרות, לא פחות מ-600,000 בוחרים יכולים להצביע גם ליושב ראש ההסתדרות וגם כל מיני סיעות, לא נעלה איך זה עובד, אבל זה מתנהל כמו, קצת כמו כנסת וממשלה, יש יושב ראש ההסתדרות שנבחר בבחירות ישירות, ויש מין פרלמנט כזה שמורכב מכל מיני סיעות, שכל סיעה גם מקבלת תמיכה, או שהיא בקשרים כאלה ואחרים עם מפלגות שונות, שני מועמדים עיקריים יחידים, בבחירות האלה להסתדרות, ליושב הראש, אגב, זה מה שמעניין אותנו באמת, כל השאר פחות רלוונטי, כי זה מי שעומד בפרונט של הארגון הזה, ארנון בר דוד, היושב ראש המכהן, ואופר עיני, שחזר מהשוק הפרטי אחרי 8 שנים, לפני כ-8 שנים הוא עזב את ההסתדרות, ועכשיו הוא חזר, זה די הרים, גרם להרמת גבות את כל מיני אנשים, שלא הבינו מה פתאום הוא חוזר, אחרי שהוא עשה קצת כסף בשוק הפרטי. למה לא לחזור למעשה, איתי? תראה, אנחנו לא יודעים למה הוא חוזר בדיוק, אבל אנחנו יודעים שבזמן הזה, בשמונה השנים האלו, הוא גם הקים חברה שעוסקת בעסקי גז, גם עשה כל מיני ייעוצים לכל מיני חברות גדולות במשק, כמו בנק דיסקונט וחברת סלקום, שבהם דווקא הוא עזר לחברה להתמודד מול התארגנויות עובדים, כלומר, סוג של, נגיד, נקרא לזה, עזר לחברה לקחת את הצד של החברה, אולי יש שיגידו שהוא גם, אתה יודע, ניסה אולי לגרום לחברה כזה מבפנים, להיות יותר פרו ועד עובדים, אני לא יודע, כל אחד שהחליט מה שהוא רוצה, העובדות אומרות, אגב, אני ראיתי איפשהו שבעד העובדים של סלקום, שזו חברה שבה הוא ייעץ להנהלה, תומך בו, אז יכול להיות שהוא הצליח ככה להיות בסדר עם כל הצדדים, אבל כאמור, עכשיו הוא חוזר, נדמה, אני לא רוצה לעשות ספוילר לבחירות, ואתם יודעים למי ניתנה הנבואה, אבל הסקרים מראים שהוא הולך להפסיד, הוא טוען שלא, אבל אנחנו נגלה את זה רק אחרי הבחירות. הסקר האחרון מלפני כמה ימים מראה שהוא הולך להפסיד אפילו בגדול. להפסיד בגדול. בואו נדבר על קצת פרוצדורה. מי הולך להצביע, איפה הולכים להצביע, איפה הקלפיות, מה שעות ההצבעה? תראה, אז מי שהולך להצביע בעצם הם חברי ההסתדרות, שזה ועדים גדולים וקטנים. כל מי שבעצם יש לו חבר הסתדרות יודע את זה, הוא משלם את 100 חבר להסתדרות, יוכל ללכת מחר להצביע. שעות ההצבעה, אני מניח, משתנות מאזור לאזור לפי עומס המצביעים על כל קלפיות, כמו בבחירות הרגילות אצלנו. זה קורה בכל מיני מקומות, לצורך העניין, אני גר בחולון, אני יודע שיש מתנסים שבהם אפשר להצביע, אני מניח שבמקומות העבודה הגדולים אולי עושים משהו בסמוך למקומות העבודה וכדומה. ההצבעה, תשמח לשמוע, היא בכלל אלקטרונית, כלומר, אפשר לקבל תוצאות ממש ממש מהר, לא נצטרך להמתין להמתנה מייגעת, כמו שאנחנו חווים בבחירות לכנסת, אבל זה בהנחה על הדב שלא יהיו עירורים, כי זו מערכת בחירות יצרית מאוד, כבר שמענו פה טענות על זיופים ושל תומכים וכדומה,
בוא נגיד שמערכת כזו יצרית, באמת לא ראינו הרבה מאוד זמן בהסתדרות, גוף שהוא יחסית, אתה יודע, רוצה להגיד מנומנם, אבל אני אגיד פחות, יחסית מנומנם. יהיה מעניין לראות אם אופר איני יצליח להפוך את הקערה על פיה, ובאמת להביא הישג מאוד מאוד משמעותי. איתי, אתה אומר... כן, אתה אומר גוף מנומנם, אבל צריך לומר ולזכור שזה גוף עם הרבה מאוד כוח. נכון, זה גוף עם הרבה מאוד כוח, והסיבה שהוא מנומנם או לא מנומנם, היא נמצא דווקא במי שעומד בראשו. כלומר, בסופו של דבר, עם כל הכבוד לכל בעלי התפקידים ולכל בעלי הנבחרים בסיעות השונות, בסוף יושב ראש מתווה את הדרך. ובשנים האחרונות, ארנון בר דוד, הוא קיבל, אני לא יודע אם החלטה מודעת, אבל לפחות כך זה נראה, הוא בעצם מוביל קו יחסית שקט, הוא לא יוצא בעשרות גדולות, הוא לא מהם להשבית את המשק על כל דבר קטן, על כל מחלוקת עם האוצר. הוא מה שנקרא קצת יותר פרגמטי, זה גם, אני מניח, מה שסייע לו להביא את עסקת החבילה במשק, שקשורה גם במגזר הציבורי, אבל גם להוביל או להיות חלק מהובלת המהלך של העלאת שכר המינימום במשק, באופן מדורג. הוא חטף לזה הרבה מאוד ביקורת, כי רצו שזה יהיה פחות מדורג, זה דירוג של עד 5 שנים, זה הרבה מאוד זמן, חלק מהעובדים יצטרכו להמתין. אגב, זו גם הסיבה שהוא חוטף קיתונות של ביקורת מאופר עיני ואנשיו, כי אומרים שבעצם הוא בכיס של שר האוצר ליברמן, שבעצם לכאורה היינו מצפים שהוא יהיה בדיוק מולו והתנגח בו. אופר עיני היה יושב ראש הסתדרות הרבה יותר לוחמני מול הממשלה דאז, הוא לא חשש להשבית, לא חשש לאיים בהשבתה, ואם צריך ממש להוריד את השלטר, ממש, איך נאמר, הבדלי תפיסות משמעותי, ומחר יצטרכו להכריע בעניין 600 אלף מצביעים, וגם מעניין לראות כמה הלכו באמת להצביע. כן, לגמרי, את זה אנחנו נדע רק מחר בערב. איתי זילבר, עיתונאי גלי צהל, תודה רבה לך. תודה רבה. מכאן למתמודדים, ארנון בר דוד ואופר עיני, כמו ששמעתם. נתחיל עם הצד של יושב ראש ההסתדרות המכהן. שלום ליושב ראש ועד עובדי אלפא, פלאפון ובזק בינלאומי. שלום לך, יחיאל שמן כמובן. שלום וברכה. אתה כמובן תומך ביושב ראש הנוכחי, בארנון בר דוד. ספר לי מדוע. אני מכיר את ארנון מרגע כניסתו לתפקיד. אנחנו בעצם הקמנו את ועד עובדי פלאפון לפני 10 שנים, אחד הוועדים שפרצו דרך בהסתדרות, ואחרינו התארגנו הרבה ועדים. אז אני מכיר את כל יושבי ההסתדרות, את אופר עיני, את ארנון בר דוד, ואת אבי ניסן קורן. ואני יכול להגיד לך, בעבודה האישית שלי, הצמודה עם ארנון, לאורך התקופה שבה אני מכהן כיושב ראש ועד עובדים, אני לא ראיתי יושב ראש הסתדרות, כל כך רציני, כל כך ענייני, שבקי בפרטים, שלא מפחד להיכנס איפה שצריך להיכנס. ואני יכול לומר, בצורה מאוד פשוטה, תסתכלו רק על העשייה שלו, בקדנציה הקצרה שלו, מאז שהוא נכנס לתפקיד, ועכשיו הוא עומד לפני בחירות, הוא חתם מעל 700 הסכמים קיבוציים, הוא נתן גיבוי מלא לחברות שעמדו לפני קריסה, כמו אל על. אני יכול להגיד לכם שאצלנו עשו רפורמה רחבה מאוד בבזק וחברות הבנות, הוא נתן לנו גיבוי מלא, על מלא. כן, הזכרת את אלעל, אבל אנחנו רואים באלעל הרבה בעיות, ביטולי טיסות, איך נאמר, לא המניה הכי טובה שאפשר אולי לתמוך בה גם לעובדים. תראו, כל חברה במשק, כל חברה, חברה פרטית, חברה, בוא נדבר על חברות פרטיות, יותר קל. בגדול, כל חברה מתנהלת באופן עצמאי. ולכל חברה יש את הבעיות שלה. אבל אי אפשר לומר, ואפשר לומר את זה, בוא נגיד זה פשוט. אלעל עמדה בפני קריסה, רצו לסגור את אלעל, היה דיבור על זה שחברה הזאת, המצב שלה קטסטרופלי. ובא יושב ראש ההסתדרות, לקח את זה בשתי ידיים, נכנס בתוך הדבר הזה, למד את מה שצריך ללמוד, והפך את החברה הזאת מחברה לפני קריסה לחברה שבסוף יש לה עוד בעיות. יש עוד בעיות, בוודאי. אבל החברה הזאת בסוף נשארת חיה ונושמת. אותו דבר אצלנו. בפלאפון, בזק בינלאומי ויס, רצו לסגור את בזק בינלאומי, לסגור אותה. ארנון התערב באופן חד משמעי, נתן לנו גיבוי, הצלחנו לשמור את החברה הזאת חיה, נושמת. מה המטרה של ארנון בר דוד לקדנציה השנייה שלו, כשהוא רוצה, שהוא חושב להיבחר? קודם כל, מרגע שארנון נכנס לתפקיד, הוא התחיל לעבוד.
שאני אומר, התחיל לעבוד, ארנון עובד בשביל העובדים במדינת ישראל. הדבר הראשון שהוא עשה, הוא נכנס להסתדרות, והתחיל לפעול איפה שצריך לפעול. מעבר לנושא של ההטבות לעובדים, הוא הכניס לימודים אקדמיים וקורסים לעובדים. הוא הכניס מועדוני ספורט, כל מה שצריך, כל מה שעובד מוגד צריך, בנושא של מעטפת, הוא נתן אותו. עכשיו הוא מכניס גם את הנושא של, איך זה נקרא, מועדון פרנס, שנותן בעצם כל הנושא של, ברווחה של הופעות, בפריפריה, איפה שזה היה חסר. אז הוא לוקח את כל המעטפת שההסתדרות יכולה לתת לעובדים, ונותן אותה. דווקא באזורים החלשים יותר, שיכול להגיד לך, אני כוועד עובדים שפרוס בכל הארץ, הרבה יותר קשה להגיע לעובדים שלי בצפון או בדרום, והוא מגיע לכולם. אז זה רק בהיבט הזה. בהיבטים האחרים של ההסתדרות... אתה יודע, אנחנו מסתכלים על סקרים, והערכות שלך, אנשים יגיעו באמת להצביע מחר, או שאנחנו נראה אחוז הצבעה נמוך? קודם כל, באופן חד משמעית, חד משמעית, אני יכול להגיד לך, אנחנו בזה חיים כבר מערכות בחירות. אנשים יבואו להצביע. זה חשוב להם מאוד. הם מבינים לאן ההסתדרות הולכת בשנים הקרובות. אני יכול להגיד לך שלהבדיל מהיושבי ראש הקודמים, ואני יכול לדבר על הקודמים אם תרצה, ארנון מסתכל קדימה והולך לקחת ההסתדרות הזאת 4 צעדים קדימה. זה שאני שומע אורים שהוא חלש... עופר עיני הקודם לא הסתכל קדימה? לא. עופר עיני, לצערי, אני אומר את זה באופן הכי ברור שיש. עופר עיני דאג לעופר עיני ולמקורבים של עופר עיני. הוא לא דאג להסתדרות שהוא רצה לראות את הקדימה. זה נכון שבתחילת הדרך שלו, ואני אומר את זה בצורה הכי ברורה, תחילת הדרך שלו, ההסתדרות הייתה במצב קטסטרופלי. ומה שהוא עשה, כן. הוא הצליח לאזן אותה. אבל מאז, בשתי קדנציות שלו, היה לו טונות של דברים שהוא יכול לעשות בהסתדרות. ולעטוף ולעשות דברים מדהימים, ואני יכול להגיד לך, שההסתדרות נשארה כמו שהיא, ולא התקדמה לשום מקום. יחיאל שמן, יושב ראש ועד עובדי אלפא פלאפון בזק בינלאומי, תומך כאמור בארנון בר דוד לראשות ההסתדרות. תודה רבה. בוא נשמע תומך של עופר עיני, שהוא התעמת עם הדברים שלך, גם צריך לומר מועמד מטעם עופר עיני. יאיר טרציצקי, מועמד למרחב תל אביב, יושב ראש ארגון העיתונאים לשעבר, שלום לך. שמעת את הדברים שאומר יחיאל שמן, עופר עיני דאג אך ורק לעופר עיני, לא הסתכל קדימה. תראה, זה קצת מצחיק, כי עופר עיני בסופו של דבר, בתוך ההסתדרות, יו"ר ההסתדרות הכי טוב שהיה בעשורים האחרונים. למעשה, יחיאל שמן, יו"ר ועד עובדי פלאפון, אלמלא עופר עיני, בכלל לא היה יושב פה לדבר על עופר. עופר עיני הוביל את גל ההתאגדות הגדול ביותר במשק, צירף להסתדרות בערך 200,000 עובדים, בהם ארגון העיתונאים שאני הקמתי, ועד פלאפון שהכילו חלק ממנו, עופר עיני הוא מי שהביא את הפנסיה חובה שלפניה להרבה מאוד עובדים במשק בכלל לא הייתה פנסיה. הוא זה שעשה את הסכם עובדי הקבלן, הוא זה שכמו שיחיאל אמר, ממש שיקם את ההסתדרות במצב כלכלי קטסטרופלי. אז לבוא ולזלזל בעשייה של עופר עיני, זה נראה לי די מצחיק. אבל נראה לי ששווה לדבר קצת על העשייה של ארנון בר דוד, כי יחיאל שמן בעצמו לא הצליח לתת דוגמה אחת נורמלית לעשיית איגוד מקצועי אמיתית. הכל הוא דיבר על הטבות, על מועדוני הטבות, על כל מיני אפליקציות ודברים כאלה. ארנון בר דוד הרס ההסתדרות, הפך אותה מאיגוד מקצועי חזק למועדון הטבות. אין שביתות, אין שום מאבק על הזכויות של העובדים. ההתנהלות היא התנהלות שהיא פחדנית, הסכמים שהם באמת עלובים, לא מצליח להבין בשנים האחרונות אם ההסתדרות עובדים או ארגון מעסיקים. זו בדיוק הסיבה שארנון בר דוד חייב לסיים את הקדנציה שלו בצורה דחופה. אני לא יודע אם נתקלתם סמנכ"ל המדיניות והכלכלה של ההסתדרות לשעבר, הגורם הכי המקצועי, הבכיר ביותר שעבד לצידו של ארנון בר דוד בא, ולמעשה היום פרסם פוסט שאומר שארנון בר דוד... אתה יודע, יאיר, קשה לי לשמוע... שהוא לא עשה ישיבה מקצועית אחת בכל תקופת הקורונה... יאיר, אני רוצה לדבר על עופר עיני, בסדר? מיד נדבר גם על ארנון בר דוד, אבל אני רוצה לדבר על עופר עיני בסופו של דבר. הוא מועמד, שצופים שלנו, מי שהולך מחר להצביע, יכיר, מי שעדיין לא מכיר, אבל תפסת את אוזניי, אמירה הראשונה שלך בשיחה שלנו, עניין המאבקים, זה מה שאתם מקדשים, המאבקים? אני חושב שמה שהיה יפה באופר רייני זה היכולת לדעת מתי צריך להיאבק ומתי להגיע להסכמות.
והוא ייצר איזון מאוד טוב, שלא היה בהסתדרות הרבה מאוד שנים. אחד, הדרך להשיג הישגים זה בלהיאבק. הדרך בלדאוג לתנאי העסקה של הסייעות. הדרך בלדאוג לעובדי דור ב' ברשויות המקומיות. זה לא בלהתנחמד וזה לא בשיתופי פעולה עם, עם ראשי הערים שעכשיו תומכים בו. לפעמים זה עובר במאבק, אבל, וזה דבר שיאמר לזכותו של עופר עיני, הוא גם ידע תמיד מתי לעצור את המאבק, ומתי לבוא ולהגיע להסכם, ומתי להיות יצירתי. ואני חושב שזה גם מה שהפך אותו ליו"ר ההסתדרות הכי טוב בשנים האחרונות. זה לא בושה להיאבק. מה שבושה זה לבוא ולמכור את העובדים למעסיקים, ולבוא ולהגיד תם עידן השביתות. איזה ארגון עובדים מניח את נשקו לפני שהוא יצא למאבק? יאיר, ספר לי למה עופר עיני מבקש לחזור לראשות הארגון הזה? עופר עיני רוצה לחזור להסתדרות בגלל שהרבה מאוד אנשים פנו אליו ואמרו לו, עופר, ההסתדרות בקטסטרופה, אתה היחיד שיכול לבוא ולנצח. לנצח בהסתדרות מעמדת האוטסיידר, אף אחד כמעט לא עשה את זה. היחיד שעשה את זה במאה השנה האלה זה חיים רמון, שב-95 ניצח את חיים אברפן. רק מישהו חזק כמו עופר עיני, שהיה לו הסתדרות, שזוכה להערכה מאוד מאוד רחבה, יכול לבוא ולנצח את המנגנון, ובגלל זה הרבה מאוד אנשים, כולל אני, תוקעים בעופר עיני, גם בגלל היכולת שלו לנצח, אבל גם בגלל הידע וההישגים שלו. ואני רוצה להגיד משהו מאוד חשוב, שזאת גם הייתה אחת הסיבות המרכזיות שבגללן באתי ונרתמתי והסכמתי במועמד. עופר עיני בא והבין שאחת הבעיות הקשות ביותר בהסתדרות כיום זה היעדר דמוקרטיזציה. מדברים אחר על בחירות, כנראה יותר רוב האנשים בכלל לא באים להצביע בבחירות. הם לא יודעים שהם חברים בהסתדרות, לא אכפת להם ההסתדרות, הם מתוסכלים מהמצב של ההסתדרות. ובא עופר, ובעזרתי ובעזרת עוד אנשים, גיבשנו תוכנית לממש לעשות מהפכה דמוקרטית בהסתדרות, להכניס שקיפות מלאה, להתחיל לשתף את החברים בדברים, לתת לאנשים תחושה שהם חלק, הם יכולים להשפיע על החיים שלהם, על ההסכמים שחותמים להם מעל הראש ומאחורי הגב, ולעשות פה שינוי משמעותי. והפער הזה בין אמנון בר דוד, שמסכן את ההסתדרות וממש הורס אותה, לבין זה שעופר בא להציל עם הרבה מאוד כוחות חדשים, ולעשות בה שינוי מן הקצה אל הקצה, זו הסיבה שמחר צריך לצאת ולהצביע לאופן עיני. יאיר טרדיצקי. לא לפחד מהאיומים. מועמד. אף אחד לא יודע למי אתם מצביעים. מטעם אופן עיני לרשות ההסתדרות במרחב תל אביב. הדברים שלך ברורים. תודה רבה. תודה רבה לכם. את הדקות הקרובות נקדיש לארגון שקם כאלטרנטיבה להסתדרות. כוח לעובדים שמו. אומרים שלום לאיתי כהן, ראש מטה ירושלים במשותף. כוח לעובדים, שלום לך. שלום, ערב טוב. ספר לי על ההבדל בין כוח לעובדים לבין ההסתדרות. אז אני אגיד שכוח לעובדים, בשמו המלא כוח לעובדים ארגון דמוקרטי, הוא באמת שם דגש על הדמוקרטיה של איגודי עובדים. אנחנו עובדים במודל שחלק אוהבים להגיד שהוא המודל הסקנדינבי, אבל בגדול אנחנו, ההבדל העיקרי, שאני מניח שאולי קצת עוד נרחיב עליו, שאנחנו באמת פועלים באופן דמוקרטי, זאת אומרת, לא הארגון לבד, לא הארגון חותם על הסכמים, לא הארגון מנהל את הדברים, אלא העובדים עצמם, העובדים כולם שותפים בהחלטות, ומחליטים על מה שקורה. ונראה לי שזה מסכם באופן תמציתי את מה זה כוח לעובדים. ומה ההבדל, אתה יודע, ביניכם לבין ההסתדרות, יושב עובד כרגע וצופה בנו ואומר, לאן אני אצטרף? לכוח או לעובדים? להסתדרות? מה יותר נכון לי? מה יותר שווה לי? אז אני אגיד קודם כל שעובד, שיש לו ועד במקום העבודה, אז אני ממליץ לו להצטרף לוועד שנמצא במקום העבודה שלו, לחזק את הוועד, לחזק את כוחם של העובדים. אנחנו לא רואים את המצב אנחנו לא מציעים פה שירותים לעובדים ועושים תחרות, אלא אנחנו עוזרים לעובדים. אבל למה היה צריך אתכם איתי שתקימו את כוח לעובדים כשיש את ההסתדרות? אני חושב שבמשך תקופה ארוכה היו עובדים שהתקשו לעשות את זה, לא יכלו להקים, להתארגן בעצמם, לא יכלו להקים לעצמם איזשהו כוח שיעזור להם לתת את הסיי שלהם, להגיד מה קורה במקום העבודה, המקום שהם מבלים בו את רוב היום. ואני אגיד כן, מקומות שלא מאורגנים, או בטח בענפים שכבר מאורגנים בכוח לעובדים, אני בטח אמליץ להם לבוא אלינו, פשוט באמת מהסיבה הפשוטה שיש, כאילו אצלנו השליטה היא אצל העובדים.
זה בא, אני אגיד, גם כל מיני קשיים, כן, זה לא כל כך פשוט, אי אפשר להתקשר למישהו שיפתור את הבעיה בתור עובד, אלא זה דורש לקחת אחריות, וזה דורש שתהיה השפעה במקום העבודה, וזה אולי גם יכול להיות קצת מפחיד, אבל אני חושב שזאת המטרה האמיתית של ארגון עובדים, להפוך מקום שהוא מאוד מאוד היררכי, כמו מקום עבודה, ולהפוך אותו למקום שהוא יותר דמוקרטי, שלעובדים יש מוסי. כן, אבל אתה עדיין לא ענית לי לשאלה, למה צריך מספר ארגוני עובדים? למה ההסתדרות לא יכולה להיות הארגון של כל העובדים בישראל? למה צריך גם את כוח לעובדים? למה צריך ארגונים נוספים? אז אני חושב שוב, אני חושב שעניתי בזה שיש עובדים שלא מצאו את עצמם בהסתדרות. צריך גם להזכיר שכוח לעובדים קם, ההסתדרות לא ארגנה עובדים חדשים. אני חושב שחלק ממה שקרה פה במדינת ישראל, באמת צריך לזכור שהיו עשורים ארוכים שעובדים לא התארגנו פה מחדש, ורק ההסתדרות הייתה במלחמת בלימה. ואנחנו הצענו בעצם שיטה חדשה, נראה לי שגרמה לעובדים להתארגן מחדש. אני חושב שיטה שאולי היא יותר, אולי אפשר להגיד יותר חזקה, לא סתם שמנו זה כוח לעובדים, אלא שיטה שמשתמשת באמת בכוחם של העובדים, ואולי מול הכוחות שפעלו מול העובדים, זאת השיטה שהיה צריך כדי להתחיל ולארגן מחדש. איתי כהן, ראש מטה ירושלים במשותף, כוח לעובדים, תודה רבה לך. ערב טוב. אז האם בכלל יש מקום לארגון עובדים כמו ההסתדרות, ובכלל לארגונים כמו כוח לעובדים? אנחנו רוצים לצרף אלינו עכשיו את פרופסור עומר מואב, פרופסור לכלכלה מאוניברסיטת רייכמן ואוניברסיטת וירק, לשעבר יועץ לשר האוצר יובל שטיין. שלום לך. שלום, שלום. למה צריך בכלל ארגוני עובדים? שאלה מצוינת. אני חושב שבסוף צריך לשאול נזק מול תועלת, ואני חושב שבעיקר כדאי להבין שארגוני עובדים יש סוגים רבים ושונים. יש על זה הרבה מחקר כלכלי לגבי מה ארגוני עובדים עושים, אבל כמובן זה שונה ממדינה למדינה. בגדול הייתי אומר שאם אנחנו מדברים על מדיניות, כדאי לשים איזה מטרה, והשאלה מה המטרה. ברור לגמרי שארגוני העובדים עוזרים לעובדים המאורגנים, בוודאי בישראל לארגונים, לעובדים החזקים, אבל בסוף מה זה עושה לרווחה של כלל הציבור, מה קורה לפערים בחברה, מה קורה לחלשים בחברה, ופה לצערי ככל שארגוני העובדים בישראל יותר חזקים, כך נזקם רב יותר לציבור הרחב. אבל אתה יודע, פרופסור מואב, אם לא היו ארגונים שדואגים לעובדים, מי היה דואג לזכויות העובדים? מי היה דואג לעמוד מול הממשלה כדי שהשכר והתנאים של העובדים ישתפרו? כן, תראה, זו טענה שאנשים רבים אומרים, אבל היא באמת טענה מוזרה, כי אם אתה רואה העובדים שיש להם את התנאים הכי טובים במשק, פחות או יותר, הם לא מאורגנים, למשל ההייטק, ולעומת זאת דווקא עובדים החלשים ביותר במשק, גם אם הם מאורגנים, מצבם לא במיוחד מזהיר, ויש אלטרנטיבה, ויש חוק, ויש חקיקה שמכתיבה שכר מינימום, ותנאים סוציאליים, ותנאי עבודה, ובאמת שמסתכלים על המחקר לגבי ארגוני עובדים, מדברים בדיוק על הטרייד-אוף, התחלופה הזאת, בין דאגה לעובדים, דרך ארגוני עובדים, שהיא דאגה לא סימטרית, שהיא מטיבה בעיקר עם עובדים חזקים, עם עובדים שיש להם שלטר, עם עובדים שיכולים להכאיב לציבור, לעומת חקיקה שהיא אלטרנטיבה שמסייעת לעובדים בצורה הרבה יותר רחבה. כלומר, הטענה הזאת שרמזת לגביה היא בעצם בגדול היום, שוב, יכול להיות שבעבר הרחוק היה בה משהו, היא משוללת יסוד. עכשיו תראה, הדבר המעניין במיוחד הוא לטעמי מה באמת ארגוני עובדים עושים לטובת החלשים בחברה ואיך הם משפיעים על פערי השכר. כשאנחנו מסתכלים על מדינות אחרות, למשל בארצות הברית, מקובל לחשוב, וזה הממצאים, שארגוני עובדים מצמצמים אי שוויון בתוך הארגון, אבל יש להם מחיר לאחרים שאינם בארגון, כלומר הם כן מגדילים פערים בין מאורגנים ללא מאורגנים, והשאלה היא המעניינת כמובן איזה אפקט יותר חזק. בישראל הדברים מעט שונים, גם כי החקיקה פה שונה לגבי זכויות ארגוני עובדים וזכות השביתה, היא מאוד קיצונית בישראל,
וגם בגלל תרבות שונה, כן. אבל כך או כך, פה אני יכול להגיד לך, גם כחוקר וגם מהשנים, מהתקופה שהייתי במשרד האוצר, והייתי עד למסעים ומתנים מול ארגוני עובדים, בישראל יש תופעה יוצאת דופן, שארגוני העובדים, בעיקר של ההסתדרות, נלחמים על הגדלת הפערים בתוך הארגון. אוקיי. הנה, אמרת את הדברים שלך, דיברת על המחוקק הזה, אנחנו נעבור לדבר עם המחוקקים. עומר מואב, פרופסור לכלכלה מאוניברסיטת רייכמן וגם אוניברסיטת וורק, לשעבר יועץ שר האוצר יובל שטייניץ, זה הצד אחר, הנה, שמענו הצד כזה, תודה רבה לך. שמענו את העובדות, תודה רבה, ערב טוב. ועכשיו, את המרואיינת הבאה שלנו אנחנו נציג באמצעות התפקידים, שהיא מילה לפני שהגיעה לכנסת, והצעות חוק שיזמה, התנדבה, בכוח לעובדים במשך 7 שנים, יוזמת הצעת החוק של שכר מינימום של 40 שקלים בשעה, יזמה יום ציון מיוחד לזכויות העובדים בכנסת, יושבת ראש השדולה לאיזון חיי עבודה ובית בישראל, ועוד שלל תפקידים. ניחשתם? חברת הכנסת נעמה לזימי, מפלגת העבודה, שלום לך. שלום נדב, מה קורה? ראיתי את התגובה שלך ככה, שפרופסור מואב דיבר. עמים יפות דיברו בפני עצמם. כן, בדיוק, ספרי לי, מה את רוצה לומר? אומר בצד אחד, עובדים מאוגדים, התנאים שלהם טובים יותר, והעובדים הלא מאוגדים פחות, זה נראה לו משהו לא טוב. זאת אומרת, בוא נהיה כולנו עבדים. אז להפך, מה שהוא אומר כטענה, זה בדיוק זה, שעובד מאוגד, יש לו כוח, קבוצה יכולה לדרוש שינוי תנאים, תוספת שכר, תנאים סוציאליים והכל, לעומת הפרט שלא תמיד יכול לתבוע את השינוי. רק בשנה האחרונה ראינו את ההתאגדות המרשימה של מרשם, איגוד המתמחים, המתמחות לרפואה, שכנראה ללא ההתאגדות שלהם, אף אחד לא בכלל שם לב שרופאים ורופאות עובדות 26 שעות ביממה, דבר שהוא מופרך לחלוטין. ללא איגוד זה לא היה קורה. איגוד העובדים הסוציאליים שחתם הסכם לאחרונה. ענף הרווחה בישראל עמד לפני קריסה. אם לא היה את האיגוד הזה, שמאבק של עשור שהוא ניהל מול האוצר, שום דבר לא היה משתנה. טוב, בסוף הלאה, אבל חברת הכנסת נעמה לזימי, כשאיגוד, כשהסתדרות, הסתדרות המורים, הסתדרות העובדים, כשאיגוד מגיע ואומרים, אנחנו הולכים לקיצון גם בשם השיפור התנאים שלנו, מקיימים שביתות, רק מאבק יביא תוצאה. ואז למעשה זה פוגע בכלל האוכלוסייה האחרת. לא, זה לא, להפך. אני הייתי רוצה להיות הרבה יותר שביתות סולידריות. הייתי שמחה לראות שביתת משק גדולה בשביל כל העובדי קבלן בענף הניקיון למשל. ועוד, להפך, אני חושב ששביתה זה הכוח היחידי שבו העובד אומר, אני חיוני, אם אני לא נמצא, אין את השירות הזה. ויותר מדי, יותר מדי פעמים ראיתי שכשנגיד שבתו האחיות, אמרו להם, עבודה שלכם עבודת קודש, אל תשבתו, כי אז מי עשה את הטיפול שלכם? אז אם ניטיב לתת תנאים ומענים לאותן קבוצות אוכלוסייה, הם לא יצטרכו לשבות. יש דרך אחרת לדאוג לעובדים מלבד ארגוני העובדים? תראה, אני מאמינה שגם מאבק שהוא לא מאוגד יכול לייצר תוצאות, אבל בסופו של דבר, הציר הזמן ההיסטורי בישראל, את כל החקיקה הנרחבת למען זכויות עובדים, ייצרו דרך איגודי עובדים. חוק שכר מינימום, חוק דמי מחלה, חוק שעות עבודה ומנוחה, אלה כל החוקים שנכתבו בדם, שאילולי איגודי העובדים לא היינו רואים אותם. עכשיו, אני גם רוצה להגיד משהו, התופעה השלילית שקרתה בישראל, היא שעם השנים יש פחות ופחות עובדים עובדות מאוגדים. וזה דווקא רוקן חלק מהכוח שהיו לאיגודי העובדים. למה זה קורה לדעתי? ואולי לא היינו רואים תופעות. יכול להיות שהמנהלים של מקומות העבודה גורמים לעובד להרגיש לא בנוח ללכת להירשם לחברת הסתדרות כזו או אחרת? קודם כל, התהליכים לפני התאגדות הם תהליכים קשים. וראיתי איגודים גם שנפלו בדרך בגלל מעסיקים דורסניים, ובהחלט זה קורה. אבל אם המצב היה אחרת בישראל, תתאר לעצמך שבעבר מטפלת במעון, היא יכלה להתפרנס בכבוד וגם יוצאת עם פנסיה נורמלית. היום היא עובדת בשכר מינימום, והשחיקת שכר שם כל כך קשה, שכמעט כל יום נסגרת כיתת מעון חדשה בישראל. אלה דברים שצריכים להכיר בהם, שהשחיקת שכר עם השנים, ועם ההפרטה ועם יציאה מאיגודי העובדים, פגעה קשות גם בענפים חיוניים, ענף הסיעוד, הטיפול, כל המקצועות האלה שהם מקצועות שאנחנו לא יכולים להסתדר בלעדיהם. ורק היום אני בונה על איגודי העובדים, יחד איתנו מחוקקים, כדי לשנות את המצב הזה, כדי לשפר את המצב הזה. כנ"ל שכר המינימום. היום בישראל,
מעל מיליון עובדים בעוני, כי הם מרוויחים 5,000 שקל בחודש, ולא שמים את החודש. חברת הכנסת לזימי, לפני שנסיים, מילה, את הבעת תמיכה במי מהמועמדים מחר שמתמודד לרשות ההסתדרות? אני לא הבעתי תמיכה, אבל אני עובדת יום-יום... לא נדב. אבל אני עובדת יום-יום עם ההסתדרות ועם כל איגודי העובדים בכנסת. נפגשתי מאז שנכנסתי לכנסת כשנה עם יותר מ-40 התארגנויות עובדים וועדים. לחלקם הצלחתי גם לעזור, וחלקם אנחנו עדיין בדרך. אני רוצה להגיד שבסוף אני פוגשת אנשים שחשוב להם לא התפקיד שלהם והשכר שלהם, חשוב להם הקבוצה שאיתם, המשפחה שאיתם, הקהילה הזו שהתאגדה איתם, וזה דבר שהוא מדהים גם ברמת הערבות ההדדית בישראל, וכן ירבו. חברת הכנסת נעמה לזימי, העבודה, תודה רבה לך על השיחה. תודה רבה לך. אנחנו מסיימים את החלק הזה שלנו, את הכתבים, ועוברים למוסף היומי, הנה.